ונתחיל עם אורה. אז את רוצה להציג את שני הספרים שלך ולספר לנו למה שניים ולא אחד, כי זה מסקרן אותי. יש לי את התשובה. חברה כתבה לי בוואטסאפ, ומדוע שני ספרים? משום שהיא קראה סיפורים של סופר מאוד מאוד מפורסם, שלא מתחברים בהכרח ביחד, ופעם היה מקובל לעשות את זה, אולי שיטת העריכה השתנתה, ונשארתי עם סימן השאלה הזה, כשיש לי גם תשובות, ולפני שעות אחדות התקשרה אליי חברתי, דוקטור חווה זקות, ואמרה לי, אורה, קראתי את שני הספרים שלך, והכי אהבתי את דרקונים וחיות אחרות. אהבתי אותה, את הספר הזה, יותר מאשר הרבה מאוד ספרים וסיפורים קצרים שקראתי, ודווקא אליו התחברתי ולא אל הספר השני. אז הנה התשובה הקצרה. התשובה הארוכה היא, יש סיפור באהבות חלומות וכשפים שנקרא וילה לבנה. ואני הכנתי ספר עם סיפורים רבים בשם הוילה הלבנה ושלחתי להוצאות לאור. ואז עוזי שביט, שהוא היה בשעתו מנכ״ל אגודת הסופרים, מנכ״ל ההוצאה לאור, הקיבוץ המאוחד, נתן לי להבין שעדיף שאני אוציא סיפורים שיש להם איזשהו רעיון, מוטיב, מחבר, משהו משותף, ויצאו תאומי ספריי, כל אחד מתחבר לסיפורים שבספר המסוים. טוב, אז הספרים בהם מדובר הם אהבות, חלומות וכשפים, והספר השני נקרא דרקונים וחיות אחרות. אז הכשפים והדרקונים והחיות וחיות הקודש, הכל מתחבר איכשהו, למרות שאלה שני ספרים. אני לא הצגתי אותך אורה לקהל שלא מכיר אותך, כי אני יוצא מנקודת הנחה שאנחנו בחברה כזאת שכולם מכירים את כולם, אבל ראוי להציג אותך. אז אולי תספרי לנו בקצרה, כי מה שמופיע עלייך בכתובים זה ארוך כאורך הגלות. אז זה משהו בתמצית, כי אני, את רוצה שאני אגיד עלייך כמה דברים? אתה בהחלט יכול להגיד כמה דברים. אני רק אומר שאני אורה עשהאל בספרות היפה ועל המחאות, ובחיי האזרחות אני אורה זילברשטיין. אז אני אורה עשהאל זילברשטיין, וכאן יושבים מצידנו שניים מארבעת ילדינו, בן אחד נציג הבנים שהוא יואל זילברשטיין, ובת אחת ששומרת גם היא על השם זילברשטיין, ולמרות שיש לה שם משפחה חדש נוסף, וקוראים לה אלה. ויש גם נכדים. יפה, אז הדור השני גם פה. אז אולי נעבור אליהם, ואחר כך נגיע לומר עלייך כמה דברים. גילוי נאות, אורה עשהאל זילברשטיין, שור, היא בת דודתי, אימא של, לכל מי ששואלים, אימא של אורה, יונה, שור ז"ל, הייתה אחותו של אבי מאיר פוחצ'בסקי ז"ל. אז אנחנו ממש בני דודים ראשונים. אז מי פותח וקורא מתוך הספרים? אני חושבת שתתחיל אלה. אלה. משום שהיא תקרא מתוך הספר אהבות, חלומות וכשפים, מתוך הסיפור הוילה הלבנה. עכשיו, לפני שאלה קוראת, אני רוצה לומר משהו על הכתיבה בכלל ועל הסיפורים הקצרים שלי. שירים, סיפורים ורומנים, ספרות יפה, בניגוד לספרות אקדמית, כי אני כותבת גם את הספרות הזאת וגם את הספרות הזאת, ספרות יפה מגלה את עצמה לא רק לקורא, אלא גם לכותב אחרי שהיא יצאה לאור והיא נקראת. הוילה הלבנה, כמו סיפורים אחרים שלי, אני קוראת להם דוקודרמה,
כי הם כאילו כביכול סיפורים דוקומנטריים מהמציאות, לא הווירטואלית, המציאות המוחשת, ואז הם נישאים לאיזשהו עולם של פנטזיה. הסיפור הווילה הלבנה נולד אחרי שביקרתי בשדרות בן ציון 25, שבנו חמי וחמותי, גרנו שם 5 שנים מיום שניסינו, חתונתנו הייתה על הגג באותו בית, וחמותי באלמנותה הזכינה באותו בית שמזכיר את פריק מוזיאון בניו יורק, כי מישהו היה שם. זה היה ממש מוזיאון של תקופה, ואנשים היו אנשים מיוחדים, נציגים של דורם, ואני לא הרגשתי בכלל שאני מנציחה את הבית ואותה, כי אני נסחפתי כשפתחו את הבית לבתים מבפנים, נכנסתי לבית, ראיתי בית מלון מהודר מצוחצח, היא עשתה לי סיור, עשו לבית הסבה, הוא קיים היום הווילה הלבנה כמלון בוטיק, הייתה מנהלת מלון צעירה יפהפייה, ואז הילדים עשו לנו גם הפתעה ושלחו אותנו לליל כלולות נוסף באותו בניין, וצמח סיפור. תודה. אלה, אני הבת של אורה, מספר 3 מתוך 4 ילדים. אני אקריא מתוך הספר אהבות, חלומות וכשפים, קטע אחד מתוך הספר, הסיפור, סליחה, הווילה הלבנה שאימא שלי הזכירה. אני זוכרת את... המיקרופון זז? אני זוכרת את הבית בשדרות בן ציון 25, כמובן, בתור ילדה קטנה שהגיעה לשם כנכדה, והקטע מתוך הספר, מתוך הסיפור בעמוד 34, בעצם מדבר על סבתי, עליה השלום. היא גם לא יכולה הייתה לדעת על גבירת הבית שהשתמשה באותו מקום לרחצתה. מי שנכנסה לביתה כאישה צעירה ואם לילדים, הנשואה לתעשיין ובעל בית קולנוע מצליח, שראתה בווילה חיי עושר בזוגיות ובאימהות. בנוסף היו לה חיי חברה עשירים, בבית שאפשר אירוח ברמה הגבוהה ביותר. כשבעלה, שהיה אהבתה הגדולה, נפטר, בכתה במשך שנה שלמה. וגם אחרי זה, כשהזכירו את שמו, התייפחה וסיפרה שחשה איתו כגוף אחד, שהם התייעצו ועשו הכל יחדיו בתכנון הווילה ובבחירת הריהוט. הווילה הייתה לה כמקדש. היא המשיכה לגור בה, מוקפת ברעיתיה האהובים, המשולבים בסבכות ברונזה ונחושת. הנברשות, הפסלים, הציורים, פסלוני החרסינה וכלי הכסף, היו מלאכת מחשבת רוח התקופה. הם הקיפו את האישה שהמשיכה לחלום את אהבתה בשנים שבהן הזכינה כבתוך מוזיאון, והרגישה שעדיין נמצא איתה האיש האהבה. חלף עשור בו לא יצאה מביתה אלא למכולת הסמוכה ולאירועים וביקורים משפחתיים. היא אהבה לשבת בקורסה בחדר האורחים הפונה לסדרות בן ציון, על שטיחים פרסיים, מוקפת תמונות שמן ענקיות. הלילות עברו עליה במיטתם הזוגית המגולפת, ואת ארוחותיה אכלה במרפסת השמש הצמודה למטבח. לא קשה היה לה עם שולחן האוכל הענק שלאחרים נראה מיותם. הבית שימש בימה לזיכרונותיה המאושרים. היא גוללה את סרט חייה לאחור והתרפקה על התמונות והקולות ממפגשי משפחה וידידים בשבת וחג. בדמיונה יצאו כלי הקריסטל והסרוויזים מארונות, ויטרינות ומזנונים. המפות הלבנות הרקומות בעבודת יד הונחו על השולחנות, והסכום וכלי הכסף הוצבו במקומם. היא ישבה בחברת צלליות מעברה ושמעה קולות מוכרים. משה, אתה תופתע כשתקרא את הסיפור הזה. את הקטע שאני יודעת לעשות תחבולה ספרותית למדתי ממך כשאתה דיברת על ספרי בראי הזמן. עכשיו בהקראה הזאת אני תופסת. הסיפור הזה זה סיפור של הרפתקה אירוטית רטובה של אישה יפהפייה צעירה.
את הסיפור הזה אתה תבין. טוב, אז שמענו את אלה קוראת קטע מהסיפור על הווילה הלבנה. אורה סאל היא סופרת ומשוררת ותיקה מאוד. הוציאה לאור כבר המון ספרים, ועוד כוחה בעתה, בידה, במותניה, היא הוציאה לאור ספרי שירה, פנים לרשת, כישון העין, מסגרת לדומיה, שירי אי אפשר, רצפת הזמן, התפעמות והולדת המוז, והוציאה לאור אומן סיפורים, פיסות אישה, וגם כתבה במעמקים כתב עת וירטואלי, והוציאה מאמר מדעי שנקרא סליל החיים, או לראות את המשמעות. והיא בכלל, חוץ מהעבודתה הספרותית, גם בשירה וגם בספרות, היא הקימה את ארגון אני, איגוד נשים יוצרות, שהיה בשעתו דבר מאוד מאוד חדשני, ואיגד נשים יוצרות מכל תחומי היצירה. זה היה מפעל, אפשר לומר, מפעל חיים. זה קצת גבה העניין הזה, אבל זה נתן עוצמות גדולות מאוד להמון נשים שמצאו באיגוד הזה מקום להתבטא ולבוא לידי התממשות. אין לנו הרבה זמן, זה נורא קצר, והשעון אני כל הזמן עוקב אחריו, אז בוא נשמע את הקטע שיואל הולך לקרוא. יואל הוא צעיר ילדיה של אורה סאל, והוא נקרא אגב יואל הסאל, שמו השני הסאל. ואוקיי, מה אתה הולך לקרוא לנו? תודה רבה. אני אקריא קטע מתוך הספר דרקונים וחיות אחרות. אני הרשיתי לעצמי לכתוב הקדמה קצרה. הספר הזה, דרקונים וחיות אחרות, שישה סיפורים קצרים שמתפרסים על פני 54 עמודים, הוא בהחלט אחד הספרים המפתיעים והמעניינים שקראתי. תוך כדי קריאת הספר הקלי לכאורה, ניכר ביותר הניסיון הרב והביטחון הספרותי של המחברת. הקריאה שוטפת ומהנה, ובמהלכה ניכר כי הכתיבה של אורה עומדת על שתי רגליים איתנות. רגל אחת בעולם בני האדם, העולם שלנו, בו אנו נחשפים לסיפורים אוטוביוגרפיים מחייה של הסופרת. והרגל השנייה בעולם שמעבר, עולם הדמיון, עולם המטאפורה, העולם הבא, או העולם הפנימי והנסתר. השימוש בחיות ובילדים בספר, והדילוג הקליל של אורה בין מספרת כל יודעת, גיבורה או עדה, סוחף אותנו למסע מופלא שמגיע לשיא מרגש, שקשה להכיל אותו, בסיפור דרקונים בעלי הבטן הזהובה. אני אקריא קטע קטן, קטע קצר מהסוף. ממש קצר, כי אנחנו חייבים. כן, ממש קצר, מגמל שלמה בשם נורייב. שימו לב שאנחנו מדברים על חרק, כן? מה שמכונה בפי העם חרק. כשהנכדים הגיעו, היה מפגש מדהים. הגדולה רצתה אותו על היד. רק כשהגיע עד סברה ולתוך שיער המשי הצהוב שלה, הרמתי אותו והחסרתיו למקומו. הילדים היו מוקסמים. סיפרתי להם שאני מודאגת שהוא לא אכל ביום רביעי. הוא לא צמחוני, ובגלל הגשמים אין בבית אפילו נמלה או יתוש. חיפשתי. נכדיי שאוהבים להיפגש פנו למשחקיהם, ואני, תוך כדי ההכנות של מרק עוף ושניצלים בליווי אורז, חשבתי רק על נורייב הרעב. בצהריים, כשהגיעו הורי הנכדים, הוחלט שיש לשחררו מיד. בית זה לא מקום לגמל שלמה, פסק בנינו הצעיר. ובכלל, אמרת שאת כותבת עכשיו מאמר חשוב ושאין לך זמן, ופתאום ליצור הזה יש לך את כל הזמן שבעולם, שאין לך בשבילנו, אמרה ביתנו הגדולה. חבורה שלמה התגודדה סביב נורייב. מזל שהוא לא מת לך בתוך הכיסוי הזה, צער בעלי חיים, צריך להחזיר אותו לסביבתו הטבעית, המשיך הבן הצעיר לנעום בחום כשהנכדים מצטופפים סביבנו חסרי סבלנות.
כשלקחה נכדתי הגדולה את נורייב על כף ידה, פחדתי שהוא ייעלם בדרך החוצה, אבל אביה עשה מכפותיו חלל סגור, כשנורייב קלו בו וצעד עם כל הפמליה אל הגינה. מעבר למרפסת ולמדשאה יש בגינתנו סלעיות ענק. הרקדן הונח על משטח אבן המכוסה זלזלים יבשים, שהפיר במרוצת השנים. תוך שניות התמזג עם הסביבה, כך שאפילו עין המצלמה שלי לא הצליחה לצוד אותו. עתה נותרו לי רק תמונותיו, סרט הריקוד שלו, הזיכרונות והגעגוע. תודה ליואל, תודה לאלה, תודה לדוקטור אורה עשאל. קיבלתם טעימה קטנה וזאת המטרה, לקבל תיאבון. מותר להגיד סיכום. תודות, כן, מילת כן, סיכום. כן. בסוף כל אחד מהספרים האלה יש עמוד גדוש בתודות. שתי שורות לא הספיקו. תודה גדולה לנורית זרחי, שערכה את הסיפורים והנחתה אותי לעולם הסיפורים הקצרים. תודה לרניה גיל שהוציא את הספרים לאור. תודה לצדוק אלון שהיה יד ימינו של רניה גיל בהוצאה הזאת. תודה לאגודת הסופרים העבריים שמאפשרת את המפגש הזה, היות ובמקרה של שני הספרים האלה והקורונה עם השנה החדשה, חשבתי ממילא אין מקום להשקה, אני שולחת את הספרים בתור מתנת שנה טובה למה שלא מיועד לחנויות הספרים. וממש הופתעתי מהמפגש הזה, ואני אסירת תודה לכולם, למנחה, לצביקה ניר, יושב ראש האגודה, לעוסקים בארגון, לצפריר ולכל האחרים. זאת התרגשות גדולה, ואני אומרת למשפחתי ולחבריי שמהתחלת הקורונה אני לא מרגישה בסגר, לא מרגישה מבודדת. אני נפגשת עם החברים, אפילו אם זה בזום, חברות אמיתית, ממשיכה בפייסבוק, בוואטסאפ. אנחנו חיים בעולם דיגיטלי שמתחבר למציאות שהיא קורונה. אז תודה רבה. תודה רבה, לאורה.